שבוע טוב, ברוכים הבאים לערוץ, מסחר באופציות מתיאוריה למעשה, כאן חיים עמר. אתם מוזמנים לעצור את הוידאו, לקרוא את האזהרה. בגדול כל מה שאתם רואים כאן זה לא המלצה כמובן, וזה לצורך לימודי, בידורי בלבד. מבחינת התיק, נראה את הטריידים שביצעתי בשבוע האחרון, כלומר שלישי, רביעי, חמישי, שישי, יום חמישי היה חג ההודיה, הבורסה הייתה סגורה, ויום שישי הייתה במשך חצי יום סך הכל. מבחינת 0 ימים לפקיעה, נתחיל כאן, אז דווקא שוב יום רביעי רק שכרתי, יום שישי לא, היה פה רק טרייד אחד, סך הכל $180 רווח. מבחינת הפעילות בתיק הרגיל, כדאי לשים לב עוד פעם לנושא הזה של הדלטה. מה זה בעצם אומר לנו? יש סרטון באגף של ההדרכות, מי שלא ראה חשוב להבין ולראות מה זה דלטה. זה נקרא דלטה ושימושיה השונים. בכל אופן, בטה ווייטד דלטה, מה זה בעצם? לקחנו את כל הדלטה של כל פוזיציה בנפרד, ובעצם אמרנו אותה כמו מכנה משותף בעצם לספיי. מול הספיי אפשר לעשות את זה מול מה שרוצים. הספיי זה הכי נוח מבחינתי ונותן קנה מידה. כלומר, אחרי שעשיתי את זה, קיבלתי בגדול תוצאה מינוס 24, שאומרת בעצם מה החשיפה שלי. אני בעצם מחזיק כאילו 24 מניות של ספיי, סך הכל. כלומר, אם אני אקח $363, שזה המחיר של הספיי, כפול 24, שווה $8,700. זה סך הכל החשיפה שלי כרגע מול השוק. מה זה אומר? אם הספיי עולה ב1%, הדלטה שלי היא מינוס, כלומר אני מפסיד 1% מכאילו 24 מניות, כלומר מ-8,700 שקל. כלומר אני אפסיד משהו כמו 87 שקלים. אין ספק שהחשיפה היא מאוד נמוכה, ולאט לאט נתחיל להגדיל אותה, בגלל זה גם אנחנו רואים שהתיק לא זז. שוב, לטוב ולרע, אבל זה יכול להיות גם לכיוון השני, תנודתיות יותר גדולה. בכל אופן צריך קצת להגדיל חשיפה כאן. יותר התמקדתי בתיק לטווח ארוך, שדווקא קיבלנו שם תוצאות יפות, ואני מקווה שמהר מאוד יעבור, כלומר לא נשאר הרבה עד שהוא יעבור לירוק, עם הפסד שהיה מאוד גדול שם בתקופה של מרץ. זה סך הכל לגבי הדלטה. תטא, להזכיר לכם, זה בעיקרון, אם שום דבר לא משתנה, לא התנודתיות, לא הכיוון, דלטה, לא שום דבר אחר, אז התיק מרוויח $18 ליום. שוב, גם כן מאוד מאוד נמוך, יחסית לגודל התיק, משהו כמו $40,000. מבחינת סך הכל פעילויות נוספות שעשינו, אז GLD, היה לי קרדיט ספרד כאן שנמכר ברווח, כלומר סגרתי אותו, קניתי אותו חזרה ב$23, מכרתי ב-106. שתי טריידים נוספים, 3 טריידים נוספים שנכנסתי, ספיי, קרדיט ספרד לחודש ינואר כבר. אוקיי, ספיי 370 נראה 375, אוקיי, 375, אנחנו רואים כאן איזושהי, נקרא לזה התנגדות, קשה לו יותר לעבור את כל הטווח הזה, נראה מה יהיה שבוע הבא, אם יהיה לנו פריצה למעלה, אז נתחיל למכור פוטים כנגד. לגבי הספיים כבר מדברים, הרי יש לי פה פוזיציה של חודש דצמבר, הפוזיציה הזו, אוקיי, יש לנו כאן את בעצם איירון בטרפליי, אבל מאוד מאוד צפוף. זה טרייד שנכנסתי אליו ואני חושב שזה היה טעות, לא חושב, די בטוח שהייתה טעות לעשות את זה. למה? סך הכל אספתי כאן $2.74, ואם נסתכל על הספיי,
תראו, 12 זה רק $12, התנודתיות הצפויה במהלך ה-19 יום הקרובים. גם אם השוק ירד לכאן, אני צריך שהוא יהיה סך הכל ייסגר בין 350 ו-50 פלוס 2.74 מינוס 2.74, בכדי שהסיפור הזה ירפיק. כך שמההתחלה הסיכוי של טרייד הזה הוא מאוד מאוד נמוך. לכן מה שעשיתי כאן, הפרדתי אותם, שיהיה לי יותר קל לראות את שתי הצדדים של הטרייד. אוקיי, זה צד אחד שמן הסתם הוא בתוך הכסף. יש לנו את הצד של הקול, שהוא הפסדי, ואת הצד של הפוט. אם תהיה לנו בתחילת השבוע, יום שני, מחר, עלייה, אני ארצה לסגור את זה סביב $0.50 ולהישאר עם ספרד אחד, צד אחד, ולחכות לראות אם יהיה תיקון בשוק, כמו שאנחנו רואים, השוק, אם יהיה לנו פה איזו עלייה קטנה, אני אוכל למכור את זה סביב $0.50, אולי אפילו סביב המחיר הזה, אם לא תהיה איזושהי ירידה בפתיחה, אני אצליח למכור אותו, וכאילו בעיקרון אני מגדיל את הסיכון, אבל גם מגדיל משמעותית את הסיכוי, כי הטרייד הזה הוא הפסדי בגדול מבחינתי, ברגע ששמתי אותו הוא היה הפסדי. זה היה בהתחלה רק שורט קול, והוספתי שורט פוט, ובעצם הפכתי אותו להפסדי מרגע ביצוע הטרייד. כך שלא, מבחינתי לא היה שום היגיון לעשות את זה. זה היה גם מוקדם מדי בשביל לצמצם סיכונים. אתה יודע, טרייד שהוא מראש, שאני מחליט שהוא אבוד, אז אוקיי, אני יכול לעשות את זה בשביל להוריד את הסיכון ולצמצם את ההפסד. אבל כאן אני חושב שזה לא המצב. בכל אופן, פתחתי פה ספרד נוסף לחודש ינואר, TLT. יש לי פוזיציה אחת של איירון קונדור אחד, TLT, פתחתי פוזיציה נוספת, אוקיי? אז יש לי שתי חוזים, סך הכל עם $3, המרחק בין הכנפיים. כרגע השוק עומד כאן, כלומר איזשהו תיקון קטן יהיה לנו טוב. פתחתי עוד חוזה אחד ולהשאיר מקום לעוד חוזה בימים הקרובים, שוב זה לגמרי לדצמבר, ובעצם קצת הגדלתי פה את הטווח לסביב ה-62.5, נקודת האיזון, עדיין אבל אני צריך שהשוק ירד למטה על לממש את מקסימום רווח. שוב, איירון קונדור זה אסטרטגיה שעובדת באיטיות, והמימוש בדרך כלל הוא לקראת הסוף. כרגע זה פחות או יותר סביב מה שנכנסתי מולו, 2.82, 2.89. אמזון טרייד כיווני. בואו נלך פה. אוקיי, שמתי לכם פה את הקו הזה. זה הקו שבו מכרתי את הפוט. אוקיי, שורט פוט 3,045, 3,040. אז עשיתי פה טעות, בואו נראה. 3,045, 3,040, כן. אז זה צריך להיות ב-3,045, ופה זה צריך להיות. אוקיי. רק בכיתוב, סך הכל $1.70, שזה שליש מהמרחק של הספרד, ל-47 יום. טרייד רגיל לפי הפילוסופיה של טסטי טרייד, ואני מצפה שתהיה פה איזושהי עלייה, ונראה אם לא ישבור. בכל אופן יש כאן איזושהי תמיכה, ואם לא תהיה שבירה אז אני אגלם רווח בטרייד הזה. בבא, עוד פעם, נשחק לאט לאט, זה מה שאנחנו רוצים. איירון קונדור. אוקיי, יושב פחות או יותר באמצע. אני מאוד אשמח אם ככה ימשיך לזוז, פעם לפה, פעם לפה. הקו הזה זה הקו של הרווח ברגע הנוכחי. אוקיי, יש לנו רווח לפקיעה, שזה למעלה, כאילו הציור עצמו. והקו החום הזה כאן, נחושת הזה, שאני עכשיו נוסע סביבו, הוא בעצם הקו מה קורה היום. אם אני אוזיז את התאריך,
בוא נניח שאני אומר, המחיר יהיה בדיוק יישאר במחיר הזה, ואז אני אזיז את התאריך, אתם רואים, בעצם הקו הזה כאן עולה לכיוון המקסימום רווח. כלומר, אם היום בתיאוריה הייתה פקיעה, אז זה היה מקסימום רווח. אוקיי? זה בגדול, אם אנחנו רוצים לראות התנהגות, אפשר לשנות גם את התנודתיות ואיך האופציה מתנהגת. בכל ברוקר שאתם נמצאים בו יש את הכלים האלה, ושווה לראות על מנת ללמוד קצת ככה, להסתכל איך הדברים באמת עובדים, נקרא לזה מתחת למכסה המנוע. זה סך הכל לגבי הדברים האלה. עוד משהו מיוחד, לא, GDX שזה טרייד שנכנסתי בו לפי הספר שאמרתי לכם, אסטרטגיה שמוצגת בספר של Buy the Fear, Sell the Greed של לארי קונורס, שאומרת כש-RSI, RSI מתחת ל-25 לקנות ולהמתין, אפשר להוסיף עוד מנות, להמתין עד שיהיה איזשהו באונס חזרה ל-RSI 55, אז אנחנו מוכרים את הפוזיציה. שוב, אני מנסה להתאים את זה לאופציות, נכנסתי לזה עם אופציה ל-11 יום, גלגלתי את זה לחודש, מה שפחות מתאים לאסטרטגיה הזו. כמו כן, מדובר שם שזה מעל ממוצע 200, פה אנחנו ירדנו מתחת, לכן בעצם שברנו את הקונספט של האסטרטגיה הזו, ונראה אם יהיה לנו איזשהו באונס חזרה לכיוון מה שהיה התנגדות איפשהו, ואולי זה יהפוך לתמיכה כרגע, אז נוכל לסגור את הפוזיציה ומן הסתם מממש רווח. כרגע יש פה $30 רווח, אבל אני לא אחכה פה לאיזשהו, ברגע שה-RSI יעלה חזרה סביב ה-55, אז אני כנראה אסגור את הפוזיציה, אלא אם כן אני אחליט שאני עובר לאסטרטגיה אחרת, שזה לא בריא, אבל לפעמים אני עושה את זה. טוב, מה עוד היה לנו? זהו בינתיים להיום חברים, שיהיה לכם יום מסחר פורה, שבוע מסחר פורה, ובהצלחה.